את הילה במחיאות כפיים סוערות עם השיר איזה כיף שיש המון חברים. יאללה, מההתחלה. חולים וכחולים שחורים ולבנים, איזה כיף שיש כאלה חברים, איזה כיף שיש המון חברים, המון חברים בכל מיני צבעים, חולים וכחולים תסתכלי על אמא. ולבנים, איזה כיף שיש כאלה חברים. יש לי חבר ג'ים ג'ים לנשים. מכל מיני רזות דברים, למרות ממני לגמרי שונה, אבל היא חברה כזאת נפלאה. איזה כיף. איזה כיף שיש המון חברים, המון חברים. תסתכלי על אמא. חולים וכחולים ולבנים, איזה כיף שיש כאלה חברים. יש לי חברה שחורה עם טלטלים. נו, אני מזכירה לך, ללי, שנינו מגדלים. אוקיי, נו, תמשיכי. שנינו מגדלים כמו חתולים, נכון שהיא ממני גם שונה, אבל היא חברה כזאת נפלאה. כל הכבוד, איזה כיף. שיש המון חברים, המון חברים מרנים צבעים, חולים כחולים שחורים ולבנים, איזה כיף שיש כאלה חברים. כל הכבוד, כולם למחוא כפיים להילה. כל הכבוד לללי, כפיים לזמרת הגדולה מכולם.